פרק כ. ויהי לעת תשובת השנה לעת צאת המלכים, וינהג יואב את חיל הצבא, וישחט את ארץ בני עמון, ויבוא ויצר את רבה, ודוד יושב בירושלים, ויח יואב את רבה, ויהרסיה. ויקח דוד את עטרת מלכם מעל ראשו, וימצאה משקל כיכר זהב, ובה אבן יקרה, ותהי על ראש דוד, ושלל העיר הוציא הרבה מאוד. ואת העם אשר בה הוציא, ויסר במגרה, ובחריצי הברזל ובמגרות, וכן יעשה דוד לכל ערי בני עמון, וישוב דוד וכל העם ירושלים. ויהי אחרי כן, ותעמוד מלחמה בגזר עם פלשתים, אז היכה סיבכי החושתי את סיפי מלידי הרפאים, ויקנעו. ותהי עוד מלחמה את פלשתים, ויח אל חנן בן יעיר את לחמי אחי גוליית הגיתי, ועץ חניתו כמנור אורגים. ותהי עוד מלחמה בגת, ויהי איש מידה, ואצבעותיו שש ושש, 24, וגם הוא נולד להרפה. ויחרף את ישראל, ויקהו יהונתן בן שמעה, אחי דוד. אל נולדו להרפה בגת, ויפלו ביד דוד וביד עבדיו.